אוקיי, אז כן, תהיה הקלטה בסוף, אני אשלח לכם את הלינק. זהו, בואו נתחיל. טוב, אז Data Studio, מערכת לויזואליזציה שגוגל הוציאה לפני קצת יותר משנה, לאט לאט חשפה אותה בהדרגה ופתחה אותה בעצם לשימוש בכל העולם, לפני כמה חודשים גם בישראל. בואו ניכנס למערכת, פשוט נקליד Data Studio google.com. אוקיי, ויהיה לנו את הממשק הראשי. עכשיו, הממשק הראשי, יש לנו פה בעצם, תשימו לב שזה מאוד מאוד דומה לכל בעצם לממשק של גוגל שיטס. יש לנו פה את כל רשימת הדוחות שיצרנו עד היום, דוחות שאנחנו יצרנו, דוחות שאחרים שיתפו איתנו, טרש, פתיחת יצירת רפורט חדש, ויצירת רפורט בעצם מטמפלט. יש פה כמה טמפלטים, מאוד מאוד נחמדים, לא הרבה אומנם, אבל מספיק כדי לקבל השראה ולראות באמת, כן, לקבל השראה לגבי הדשבורדים שאני רוצה ליצור. אנחנו ניצור דשבורד חדש מאפס, נלחץ על בלנק, ונגיע למסך הזה. עכשיו, פה חשוב להבין דבר מאוד פשוט. כדי בעצם ליצור דשבורד, כמו שאתם רואים, אין לי שום דבר בתפריט פה למעלה, ובתפריט הצידי, אני בעצם צריך לבחור מה יהיה הדאטה סורס שלי. כלומר, בסופו של דבר, יש לי פה קנבס, יש לי פה משטח עבודה, שלתוכו אני צריך בעצם ליצוק דאטה. מאיפה אני אביא את הדאטה הזה? מאיזה מקור תנועה שאני רוצה. כדי להביא דאטה ממקור תנועה מסוים, אני צריך לחבר דאטה סורס. עכשיו, אנחנו נחבר דאטה סורס, אוקיי, זה הדבר הראשון שצריך לעשות, ומה שנעשה, אנחנו ניקח את הדאטה סורס של גוגל אנליטיקס, הנה, אוקיי, שזה, כן, דאטה סורס שגוגל בעצם מספקים עם הדאטה סטודיו, כדי שיהיה לנו על מה להדגים, נלחץ על Add to Report, ועכשיו בעצם הדאטה סורס הזה מחובר לדוח. אתם רואים, אין פה עדיין שום ווידג'טים, שום דבר, אבל ברגע שחיברתי מקור של דאטה, עכשיו אני יכול ליצור את הווידג'טים ואת הגרפים ואת הפאים, או כל צורה אחרת של ויזואליזציה, שבעצם תיקח את הדאטה מהדאטה סורס שאותו בחרתי. אוקיי, אז עוד פעם, עכשיו בעצם המקור דאטה הזה מחובר לדוח, ועכשיו אני יכול ליצור בעצם את הווידג'טים שלי. עכשיו, דבר נוסף שחשוב להבין, שבעצם הדוח כולל את כל הדוח, כלומר, תקראו לזה, נגיד, הקובץ שלכם, הקובץ של קצת קשה לי להסביר את זה, אבל זה בעצם, אני אסביר לכם את הרמות שמתחת, אז אתם תבינו מה זה הרמה העליונה. הרמה העליונה זה בעצם כל הדשבורד הזה. נקרא לזה דשבורד example, או דשבורד וובינר. אוקיי, אז זה הקנבס שלי, כמו שאמרתי. עכשיו אני יכול להוסיף בעצם עוד עמודים לדשבורד הזה. אני אוסיף עוד עמוד. נלחץ על Add a Page. ועכשיו יהיה לי שתי עמודים בדשבורד. אז העמוד הראשון נקרא לו AdWords זה דשבורד, נגיד. אוקיי, והעמוד השני נקרא לו Analytics. עכשיו, למה זה משנה? כי ברגע שאני אעשה view, אני עכשיו נמצא במצב של editing. ברגע שאני אעשה view וישתף את הלינק הזה עם מישהו שאמור בסופו של דבר לראות את הדוח הזה, אז יהיה לו פה navigation, הוא יוכל לדפדף בין העמודים השונים. אוקיי? אז זה בעצם הרמה השנייה של הדיווח. אז הרמה העליונה זה בעצם כל הדוח, הרמה התחתונה יותר, השנייה, זה page. עכשיו יש לי עוד רמה של widget. ברגע שאני בוחר פה אחד מהווידג'טים, למשל, נגיד פאי, אוקיי? אני נלחץ על הפאי ויסרטט פה את המקום שבו אני רוצה לשים את הפאי. זאת הרמה התחתונה של הווידג'ט. עכשיו, אני יכול לחבר מקור דאטה לכל אחד משלושת הרמות האלה. כלומר, לרמה העליונה שזה כל הדוח, לרמה של פייג' ולרמה של ווידג'ט ספציפי. אוקיי? ואז אני יכול בעצם להציג, למשל, דאטה מ-AdWords בפאי 1,
ולצידו אני יכול להציג דאטה מאנליטיקס, או דאטה מיוטיוב, או דאטה מכל מקור דאטה אחר, בפאי שלידו. בואו נראה איך עושים את זה. אז ברגע שבחרתי כמו שאתם רואים, ברגע שבחרתי את ה-data source ברמת הדוח עצמו, ברמת הרפורט, אז כל ווידג'ט שאני אצור, הוא ישר מחובר לדאטה source הזה. אוקיי, אבל אני יכול לשנות את זה. אני יכול להגדיר שהפאי הזה ייקח את הדאטה source של AdWords. אוקיי, אני לוחץ על הדאטה source, עושה את report, ומקבל פה configuration incomplete, תכף נסביר למה, אבל בעצם חיברתי עכשיו מקור דאטה חדש לווידג'ט שנמצא באותו דף. עכשיו, למה הוא כותב לי פה incomplete? בגלל שאני צריך לבחור פה את ה-dimension ואת המטריקות שאותם אני רוצה להציג אותם אני רוצה בעצם להציג בווידג'ט. אבל בואו רגע נתחיל מההתחלה, נגיד שאין לי פה אני רוצה לחבר מקור דאטה משלי, אז מה שאני אעשה, לא משנה מה חיברתי כרגע ברמת הדוח, אני עכשיו רוצה לקחת מפה, אוקיי? נשים מפה, ולחבר אליה את גוגל אנליטיקס, ולהציג את ההמרות ביחס לקליקים, או אחוז המרה ביחס לקליקים פר מדינה. אני רוצה להשתמש במקור דאטה משלי, ולכן אני אלך פה, אחרי שאני אצור את הווידג'ט, אני אלך פה ל-Data Source, לחץ על זה, אני אעשה Create New Data Source, כי אני לא רוצה להשתמש בכל מה שנמצא פה, גוגל אנליטיקס, אני אתחבר לחשבון דמו של גוגל, אוקיי, אתם רואים, אני הולך פה, זה ה-Account, זה ה-Property, זה ה-View, אני אחבר את ה-View, אני אעשה פה Connect, והוא ייתן לי את כל ה-Dimension והמטריקות שקיימות בגוגל אנליטיקס. עכשיו, אם אני רוצה, למשל, זה סתם פיצ'ר שכתבתי עליו לאחרונה באחד הפוסטים, אם אני רוצה למשל לשנות את השם של אחד המטריקות או ה-Dimensions, אני פשוט לוחץ על זה פעמיים, וקורא לזה בשם חדש. אחוז סשנים חדשים, למשל. אוקיי? כנראה אותו דבר לגבי כל אחד מהמטריקות וה-Dimension האלה. הכחול זה מטריקה, ירוק זה Dimension. אוקיי, אחרי שעשיתי את כל השינויים שאני רוצה, אני פשוט עושה add to report. אוקיי, ועכשיו ה-data source הזה בעצם מחובר לווידג'ט הזה ספציפי. אוקיי, אם אני אצור ווידג'ט חדש, אני צריך לחבר מחדש את ה-data source שאני רוצה להציג בווידג'ט. אוקיי, אז עוד פעם, יש data source שמחובר לכל הדוח, יש data source שמחובר לעמוד מסוים, ויש data source שמחובר לווידג'ט מסוים. כרגע חיברתי את ה-data source של גוגל אנליטיקס לווידג'ט הספציפי הזה. ולכן הוא לא מציג לי נתונים, כי אני צריך לבחור לו את ה-dimension ואת המטריקות. ה-dimension יהיה country, המטריקה תהיה קליקים, אוקיי, למה זה לא מציג? ובכן, כן. בואו נעשה... אוקיי, אז הנה קיבלתי פילוח, רגע, במקום סיטי נבחר קאנטרי, לא יודע למה לא מציג קליקים, והנה יש לי פה מפה של העולם, עם בעצם כל האחוז המרה פר מדינה, יש פה ויזואליזציה מאוד מאוד יפה, שמראה לכם כן, ככל שזה יותר כהה, ככה אחוז המרה יותר גבוה. עכשיו אני רוצה לראות כמה זה ביחס לעלות שאני משקיע בכל מדינה. אז אני אעשה לחצן ימני, דופליקייט, שים את זה אחד ליד השני, ובמקום conversion rate, אני אכתוב פה cost. ה-cost זה מיובא מ-AdWords, אוקיי, לכן יש פה בטח error, כי זה מידע שמיובא מ-AdWords, הם לא מייבאים את זה מ-AdWords, אבל בואו נבחר רגע sessions,
ואז אני אראה מה אחוז המרה ביחס לכמות התנועה שמגיעה מכל מדינה. אז אני יכול לראות שבשני המדינות האלה מגיע גם הרבה סשנים, וגם יחס המרה הוא גבוה יחסית. לעומת זאת, בכל האזור הזה מגיע מעט סשנים, ויחס המרה יחסית יותר גבוה. אוקיי? אם אני אוסיף מטריקה שלישית של יחס המרה פר סשנים, פר כמות סשנים או משהו כזה, אז אני באמת אוכל לראות שילוב של שני המטריקות האלה. בכל מקרה, כאן, כמו שאתם רואים, לא כתוב לי יחס המרה, ופה לא כתוב לי סשנים. אז איך אני אזכור שזה זה? אז פשוט מאוד, יש לי פה ווידג'ט של טקסט, מוסיף אותו פה, כותב e-commerce version rate. כנ"ל לגבי הדבר הזה, sessions. ואז זה קטן מדי, אז אני פשוט אשחק עם זה. אתם רואים, ממש ממש עורך מאוד מאוד פשוט. יכול פה להגיש את זה. 28 פיקסל, גם את זה נעשה 28. bold, center, נוריד את זה פה למטה. פה זה קצת מעצבן, כי אי אפשר לתפוס את זה מהאמצע, אז צריך לתפוס את זה מהגבולות. אוקיי. עכשיו זה לא מספיק. למה? כי אני רוצה שמקבל הדוח, אני עושה עכשיו נגיד view, אוקיי, והנה אני רואה את הדוח שלי בלייב, תסלחו לי על זה שזה קצת עקום. אוקיי, אני רואה את הדוח שלי בלייב, ויכול בעצם לשתף עוד אנשים עם תכף נראה איך, אני יכול לשתף איתם את הדשבורד הזה. אבל זה לא מספיק, למה? כי אני רוצה שהם יוכלו לשנות גם את התאריכים. כרגע זה מוצג על 30 יום אחורה. אוקיי? שזה, 28 יום אחורה, שזה ה-default date range. אבל אני רוצה שהם יוכלו לשחק עם זה, ולבחור טווח תאריכים שונה. רגע, זה משגע אותי שזה לא מאושר. אז מה אני עושה? אני הולך לסרגל של הווידג'טים שלי, בוחר date range, ופשוט מסרטט פה תאריכון. נגדיל את זה טיפה, 28 פיקסל, 24, 30 נגיד. אוקיי. טוב, אתם רואים, אפשר לקבוע פה עוד כל מיני סטיילים. נוותר על זה כרגע. ואז מה שיקרה, ברגע שאני עושה view, זה חתוך פה. אוקיי. בסדר, נעשה את זה ככה. אפשר גם לבטל את כן, לבטל את המסגרת המעצבנת הזאת. בכל מקרה, ברגע שאני אחליף פה את ה-date range, נבחר תאריך אחר. אז תראו, אתם רואים, הדאטה יתרענן, ובעצם כל המידע פה ישתנה בהתאם לתאריך שבחרתי. אוקיי, אז נחזור לעריכה שלנו, כי זה לא מספיק. למה? כי אני רוצה לראות פילוח לפי דיווייסים. כרגע זה מציג את כל הטראפיק מהאתר. אני רוצה שמקבל הדוח יוכל להפריד בין דסקטופ למובייל, לראות אותם ביחד, לראות אותם בנפרד. אז מה אני אעשה? אני אשתמש בו בפילטר, שזה לא באמת פילטר, זה סוג של סגמנט כזה, ואני אציג אותו כאן. אוקיי, וכאן אני בעצם יכול לאפשר למקבל הדוח, לפלטר לפי כל מיני פרמטרים. אני אבחר פילטור לפי device קטגורי. אוקיי, עכשיו אני יכול לבחור אם אני רוצה שזה יהיה דרופ דאון, או תפריט נפתח, כאילו כזה. אוקיי, אני יכול לבחור להציג פה עוד מטריקה, כדי לקבל קצת קונטקסט, כן, כמה טראפיק ממובייל, כמה טראפיק מדסקטופ. אני אשים את זה כאן. אוקיי, והנה תראו, אני עושה view. עכשיו, ברגע שאני אוריד אחד מהם, אז כל הדאטה ישתנה. בסדר, אני אוריד את הטאבלט, נבחר רק מובייל, וכן הלאה וכן הלאה. ככה אפשר לבחור בעצם כל סוג של dimension, אתם יכולים לאפשר בעצם
למקבל הדשבורד לפלטר לפי איזה dimension שאתם רוצים. אתם קובעים את זה כאן. בסדר? כל אחד מהדימנשנים לפי CT, לפי source, לפי כל אחד מהדימנשן שקיימים בעצם בגוגל אנליטיקס. לפי קמפיין, כן? כל מה שצריך. רק מה שכן, נשנה את זה פה לא ל-AdWords. גיאו, כזה. פרפורמנס. אוקיי. אז זה, בואו נעשה רגע, אוקיי, בואו נעבור רגע לדוח של ה-AdWords, ובואו נבנה באמת, נשנה את זה רגע ל-AdWords, ונבנה דוח שהוא קצת יותר נורמלי. זה היה סתם בשביל ההדגמה. אוקיי, אז הנה הדוח של ה-AdWords. בואו נעשה אותו קצת יותר יפה, נוסיף פה איזשהו header כזה, ופה נוסיף תמונה, יהיה פה את הלוגו. אוקיי, אני יכול לבחור פה איזה פייל, כן, ולהעלות לפה את הלוגו של החברה, שיהיה יותר רשמי. פה אני אוסיף את התאריכון. נגדיל אותו טיפה, נעשה אותו צבע לבן. height. אוקיי, משהו כזה. סבבה. אז דבר ראשון, אני רוצה לעשות פאי. אוקיי, כאן כבר שימו לב שהדאטה סורס שלי לא יהיה גוגל אנליטיקס, מה שדיברתי קודם, אלא AdWords. מה שאני עושה, טוב, בואו נחבר את זה ברמת הווידג'ט, אני אבחר פה את ה-AdWords Sample Data. הנה, Sample AdWords Data. נבחר פה, טוב, זה לא משנה, נבחר פה Device. אוקיי, כי זאת החלוקה שלנו, והמטריקה יהיה פה Conversion. כן, ובכן, אז הנה. אוקיי. עכשיו אני אוריד את המקרא, אני לא רוצה שיהיה פה מקרא. לא יודע איך אני מוריד את זה פה. לא זוכר כבר איך אני מוריד את המקרא פה. אבל זה conversion, אני אכתוב פה מעל conversions. אני אחבר אותם duplicate. ופה זה יהיה קליקים. אוקיי, אני אוסיף פה מעל קליקס, נעשה איזה בולד. זה כמובן, אתם יכולים לשחק עם העיצוב, אני אעשה את זה מהר יחסית, ופה אני אוסיף cost. בסדר? כי אני רוצה לראות כמה טראפיק הגיע לי מכל device, כמה המרות זה הביא, ומה הייתה סך הכל עלות, כמה השקעתי בכל device כזה. אז נשכפל עוד פעם את נשכפל את זה עוד פעם, נבחר פה cost. זה גם כן נשכפל. אני צריך לתפוס פה את הגבול. cost. אחלה.
עכשיו אני רוצה ליצור גרף. מה שכן, אני אשנה את ה-data source, ה-AdWords. רגע. למה לא נותן לי? עכשיו אני לא צריך כל פעם, כל ווידג'ט לבחור את ה-data source מחדש, כי זה יהיה ברמת הדוח כולו. אוקיי, אז פה אני אוסיף גרף, שהמטריקות בו יהיו קליקים, ועוד מטריקה של CTR. אוקיי, ואני אוסיף פה גם את ציר ה-Y, כדי שזה ייראה יותר נורמלי. גם את ציר, בסדר, וזה יהיה ברמה יומית. כן, נשאיר את זה ככה. אוקיי, ולמעלה אני רוצה, כן, התאריכים יהיו פה, כן, התאריכים אוטומטיים שנקבעים לפי ה-date range הזה, ופה למעלה אני אוסיף נתון קבוע של קליקים. נעשה את זה ביחס לשבוע קודם. נעשה פה compare, או ביחס ל-previous period. למה הוא נותן לי פה no data? לא יודע. יכול להיות שזה באג שיסתדר. נעשה פה CTR. ועוד אחד של conversion. או האמת יותר מתאים impression. בסדר, והנה יש לי פה דוח, עוד פעם זה לא מעוצב, זה לא זה, אבל הנה רק דוגמה למה שאפשר לעשות. נוסיף פה CTR plus impressions. בסדר, וכן הלאה וכן הלאה, אתם יכולים לעשות כמובן מה שאתם רוצים, אבל את העיקרון הבנתם. עכשיו כדי להוסיף מישהו לדוח הזה, אני פשוט עושה פה share, כמו כל מסמך בגוגל שיטס, אני אכתוב פה את המייל שאיתו אני רוצה לשתף, אני אחליט האם יהיה לו הרשאה של צפייה בלבד או edit, ייקח את הלינק, אוקיי, וישתף את זה עם מי שאני רוצה. אוקיי, אז עד עכשיו למדנו איך לחבר חשבון של AdWords, Analytics, עוד פעם, אני יכול לחבר את זה ברמת הדוח כולו, ברמת הפייג' של הדוח וברמת הווידג'ט הספציפי. מה שכן, עוד משהו חשוב, כדי להגדיל את הדוח הזה, כרגע זה קצת קטן, מה שאני אעשה, אני אבחר פה 16-9, ואז יהיה לי קצת יותר מקום, רואים, אני יכול לסדר את זה, בסדר, אז יהיה לי קצת יותר מקום להציג ווידג'טים, וזהו זה. עכשיו, הדבר הנוסף שאני רוצה להראות לכם, זה, אוקיי, אז דיברנו על פילטרים, דיברנו על תאריכון, הדבר הנוסף שאני רוצה להראות לכם, זה איך מחברים כל דאטה סורס שאתם רוצים, לדאטה סטודיו, שזה לדעתי הדבר הכי, בעצם פותח את כל האפשרויות בפניכם. אז בואו ניצור עוד עמוד. נקרא לו פייסבוק, דשבורד, פייסבוק וגוגל לא ממש אוהבים לעבוד ביחד. אוקיי, אז אני לא אוכל לחבר את הפייסבוק הזה, כן, את הנתונים מפייסבוק ישירות לתוך הדאטה סטודיו. מה שאני כן יכול לעשות זה להשתמש בגוגל שיטס. עכשיו, גוגל שיטס יש extension שנקרא סופרמטריק, אוקיי, שבאמצעותו אתם יכולים להביא בעצם כל מידע מהרבה מאוד מערכות
לתוך גוגל שיטס, ואת המידע מהגוגל שיטס אנחנו נייבא לתוך הדאטה סטודיו, וככה בעצם נוכל לייבא איזה מידע, איזה מקור תנועה שאנחנו רוצים, ישירות לדאטה סטודיו, למרות שהדאטה סטודיו לא תומך בחיבור הזה באופן ישיר. כמו שאתם רואים, יש פה את כל מקורות הדאטה האלה. אוקיי, חלקם זמינים רק בפרו, עולה, אני חושב, $49 לחודש, לא הרבה כסף. אוקיי, אז את כל מקורות הדאטה האלו תוכלו לחבר לגוגל שיט שלכם, ואת הגוגל שיטס לדאטה סטודיו, בואו נראה איך עושים את זה. אז אני אעשה page settings, נבחר data source, create new data source, ופה נבחר גוגל שיטס. פייסבוק, campaign example. אוקיי, נבחר את השיט הספציפי שאותו אנחנו רוצים לחבר. והנה כל הדברים, כל המטריקות והדיימנשן שנמצאים בטבלה הזאת. אתם יכולים לראות שהוא כבר מזהה שזה דיימנשן וכל אלה מטריקות, בגלל שזאת העמודה הראשונה. אנחנו יכולים לשנות פה את השמות, כמו שראינו. קליקים, סיפות, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו נעשה שזה יהיה זה צריך להיות פרסנט, כי זה CTR, CPC זה number, נכון, זה צריך להיות currency, כי זה משקלים, זה average, זה number, זה, נכון, average, כן. אוקיי, נוסיף אותם לרפורט. ועכשיו נוכל ליצור טבלה שמתעדכנת על פי הגוגל שיטס, אוקיי? asset name כמובן זה יהיה ה-dimension. השם שלהם, כן, של האצטים זה ABCD. קליקים זה יהיה המטריקה הראשונה. פה נעשה CPC. עוד מטריקה תהיה סיפות, CTR, ו-Cost per results. נעצב את זה טיפה. אני יכול, טוב, זה גדול מדי. אוקיי, קצת מכוער, אבל הבנתם את הקטע. אוקיי. עכשיו אני רוצה שיראה לי, רגע, CTR, טוב, זה לא צריך להיות, רגע, זה לא צריך להיות באחוזים, כי זה כבר באחוזים, אז לא הייתי צריך לשים את זה על פרסנט, כי זה כבר היה בפרסנט, לא משנה. בכל מקרה, אני עכשיו רוצה שיסדר לי יעשה לי איזושהי ויזואליזציה של הטבלה, לפי ה-cost per results. מה שאני אעשה, אני אלך לסטייל, קודם כל, בואו נבחר cost per result, זה העמודה האחרונה, ואני רוצה שזה יעשה heatmap. טאדם, אוקיי, ואז זה מראה לי, אבל מכיוון שזה קצת מכוער, נבחר פה את הצבע, שירוק. קצת יותר יפה, נגיד. פה ירוק מהיר. טוב, אפשר לעשות פה עם קסטום, אבל לא משנה. אוקיי, אז זה דבר ראשון, ודבר שני, נוכל גם לקבוע על פי מה הטבלה הזאת תסודר. בסדר? sort by, קליקים כרגע, ואני יכול לבחור גם מה יהיה המטריקה השנייה, כן, secondary sort, זה נגיד יהיה לפי CTR. בסדר? אז הנה, לקחתי בעצם טבלה של גוגל שיטס, חיברתי אותה לדשבורד של הדאטה סטודיו, וככה בעצם חיברתי מקור תנועה שלא מתחבר ישירות לדאטה סטודיו,
ועשיתי לו ויזואליזציה יפה. כמובן שפה אני יכול לעשות גם פאי וכל מיני, עוד כל גרף שאני רוצה. בסדר? אותו דבר אני אבחר פה את ה-dimension, לפי קליקים, לפי זאת, והנה אני רואה כל קמפיין, כל עצת, כמה המרות הוא הביא לי, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אז טוב, עוד פיצ'ר אחרון שאני רוצה להראות לכם. נגיד שיש לכם את המטריקות האלה, אוקיי? וחסר לכם מטריקה של אחוז המרה. אחוז המרה יש לי פה, בואו נראה אם הוספתי את זה. לא הוספתי conversion rate. איך אני מוסיף מטריקה בעצם שלא קיימת בדאטה סורס שלי? נגיד שהמטריקה הזאת לא הייתה קיימת בפייסבוק, או לצורך העניין, אם אני רוצה נגיד לחשב מטריקה של conversion rate per user, ולא per session, כן, כמו שאתם יודעים, גוגל אנליטיקס מחשב יחס המרה per session ולא per user, מה שאני עושה, אני חוזר לדאטה סורס, עושה לו פה edit, כאן אני יכול גם לשנות את הסוג של המטריקות, ואני אוסיף פה מטריקה חדשה, סל פלוס, conversion rate, ויעשה פורמולה. אז הפורמולה זה result, חלק A, קליקים. אני יכול להפעיל פה גם פורמולות של אקסל, כן, מינימום, מקסימום, עוד הרבה מאוד נוסחאות של אקסל, ובעצם ליצור מטריקה חדשה משלי, שלא קיימת בדאטה סורס שאותו חיברתי. זה create field. ובואו נשכפל את זה רגע ונבחר. את המטריקה החדשה, אתם רואים, conversion rate. בבקשה. וכן, כאן אני אעשה טקסט וכן הלאה וכן הלאה. זהו בגדול, זה היה הדרכה מאוד ב-overview כזה כללי על ה-Data Studio, אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול, בינתיים אני אענה לשאלות ששאלתם כבר. מישהו שואל, מאיפה בחרת את האפשרות של הטווח? איזה טווח? לא הבנתי, אתה יכול לשאול, להעביר את השאלה. כדאי להתחיל מההתחלה, איך נכנסים למערכת, אז התחלתי בהתחלה, נכנסים datastudio.google.com, אוקיי, נראה את זה עוד פעם. בסדר, נכנסים ללינק הזה, מגיעים לממשק שדומה מאוד לכל הממשקים שאתם מכירים לגוגל דרייב, גוגל שיטס, גוגל דוקס, כל הממשקים האלה. אוקיי, בעצם רשימה של לכאורה מסמכים שלנו. בסדר, זה לא באמת מסמכים, זה דשבורדים, אבל ציינתי שיש כמה רמות לדשבורד, יש רמה של כל הריפורט, שזה הדבר הזה, יש רמה של פייג' ספציפי ורמה של ווידג'ט ספציפי. אוקיי, מישהו שאל האם אפשר לחבר מג'נטו, אז כן, באופן תיאורטי אי אפשר לחבר ישירות את מג'נטו, אבל כן אפשר לחבר את מג'נטו לגוגל שיטס, ומגוגל שיטס לייבא את זה לתוך הדאטה סטודיו. מישהו שאל, האם אפשר לייצא את הדוחות ל-PDF או קובץ אחר? כן, אפשר לייצא אותם, בואו נראה לכם רגע, אני אזיז את התפריט הזה. אם אני אעשה פה view, אוקיי, אז מי שבסופו של דבר צופה בדשבורד הזה, יכול ללחוץ פה, ואז לעשות אקספורט ל-CSV. PDF, לא נראה לי שאפשר. איך משתפים דוחות עם מייל ארגוני שלא יושב על ג'ימייל, שלחתי קישור ישיר ללקוחות שטענו שהם לא רואים את הדוחות, כן, כמובן, כמו כל גוגל דרייב, זה חייב להיות מקושר לג'ימייל, זאת אומרת, חשבון של גוגל, כן, לא משנה אם זה G-Suite או gmail.com. היום הפרמטרים צריכים להיות מוגדרים מראש במשפחים של אנליטיקס, שהמערכת מושרת כל הנתונים, ואני יכול להגדיר פה את המשפח. אוקיי, אז אני מבין מה אתה רוצה, אני מבין מה אתה שואל, אבל אני אסביר את זה בצורה כזאת, נורא פשוטה. הדאטה סטודיו בסוף לוקח דאטה, אוקיי, ועושה איזו ויזואליזציה. הוא לא, זאת אומרת, על פי הדאטה שחיברת אליו, ככה תוכל לעשות את הוויזואליזציה, הוא לא יכול לעשות לך משפך. הוא לא יכול, איך אני אסביר לך, לקחת למשל, לבנות ברים,
כן? ולשים מטריקה של כל סטייג' בתוך כל בר. בסדר? אז לצורך פאנלים זה לא ממש יעיל. כן, אתה יכול להציג, אם יש לך מטריקה שמבטאת שלב בפאנל, אז אתה כן יכול להגדיר אותה ולשים אותם אחד ליד השני. האם אפשר לקבוע תאריכים למידע שנלקח ממטריקס? לא, התאריך נקבע על פי התאריכון של הדוח. אוקיי? לדוגמה, אם יש לי פה מטריקות של conversion rate, אוקיי? אז יציג את המטריקה על פי ה-date range שבחרתי כאן. האם יש שליחה במאגרי מידע גדולים? כן, אפשר לחבר BigQuery וטבלאות, כאילו מערכות דאטאבייסים של SQL. בואו רק אראה לכם. אם אני פה למשל סתם מוסיף עוד איזה widget, בוחר לו data source, create new data source, אוקיי, ואני יכול להעלות קובץ CSV, AdWords, Attribution, BigQuery, כן, עוד הרבה מה-SQL, כן, גם YouTube, Search Console, עוד הרבה, אלה בעצם הקונקטורים שהם built-in במערכת. כמובן שכמו שאמרתי, מגוגל שיטס אפשר לייבא כל דאטה שרוצים, גם BigQuery אם יש לכם. Is there a way to get the information not provided from Search Console without Supermetrics? תראה, not provided, אין אפשרות לקבל אינפורמציה not provided, כי גוגל מסתירים את זה. יש כל מיני טריקים, אבל זה אף פעם לא יהיה המילת מפתח המדויקת שהגולש חיפש. האם ניתן לתזמן את הדוחות באופן אוטומטי, לדוגמה שהשווה שבוע נוכחי לשבוע שלפני? כן. בואו נראה איך עושים את זה. אם אני בוחר פה, למשל, סתם יש לי פה את ה-conversion rate, אז מה שאני אעשה, רגע, טוב, זה מפה, אז הוא לא ייתן לי, אבל בואו נלך רגע לפה. נשחק פה עם הזה, נוריד פה מטריקה אחת, ונעשה לו compare, אם נגיד אני אקח last 7 days, אוקיי, אני יכול לעשות לו compare to previous period. ואז ישווה לי אותם. בסדר? טוב, יש פה עוד הרבה שאלות. האם ניתן לחבר נתונים מה-AdWords שמנוהל ממייל אחר? כלומר, אנליטיקס וה-AdWords מנוהלים ממיילים שונים? לא. לא, רק אם יש לך גישה לחשבון ה-AdWords הזה, את יכולה לחבר את זה. אוקיי, כי בסופו של דבר את צריכה לבחור את ה-Data Source. ואם אין לך גישה, אז הוא לא יציג את זה באפשרויות. האם אפשר להרחיב על סופרמטריקס? טוב, זה קצת התחרבש בגלל האנגלית והעברית, אבל סופרמטריקס זה בעצם מערכת של קונקטורים. במילה אחת, ככה אפשר להגדיר אותה. היא מאפשרת, כמו שאמרתי, לחבר את כל המערכות האלה, הם כל פעם מוסיפים עוד ועוד, לחבר את זה לגוגל שיטס, ברגע שאני לוחץ על קונקטור אחד, או על סוג קונקטור, אוקיי, הוא יגיד לי לעשות לוגין כמובן, ואז יציג לי כל המטריקות וכל הדיימנשן שנמצאים באותה מערכת, ואני יכול פשוט לשפוך אותם לגוגל שיטס. האם ניתן להשאיר מקום לטקסט חופשי לניתוח של הדוח? לא, אחלה רעיון, באמת אני אומר, תמליץ את זה לגוגל, להוסיף כאילו כל מיני נוטס על הדוח עצמו. האם הוא תומך בעברית RTL? כן, בגדול כן. What about join between tables from different data source? שאלה מצוינת. אי אפשר לחבר, זאת אחת החסרונות, לכן אמרתי בהתחלה שיש 3 רמות כן, 3 רמות של חיבור דאטה נקרא לזה. הרמה העליונה זה כל הדוח עצמו, הרמה הבינונית זה page, ורמה הכי נמוכה זה widget. אוקיי? כלומר, אם חיברתי למשל data source לווידג'ט מסוים, אני לא יכול לחבר עוד data source ולחבר לווידג'ט הזה ספציפית, ולהצליב ביניהם. אוקיי? זו שאלה מצוינת, זה לא קיים. מה שכן, אם אתה רוצה לעשות join, אתה יכול לעשות את זה ב-BigQuery למשל, או כמובן בגוגל שיטס, ואת זה לייבא לדאטה סטודיו. עוד שאלות.
האם יש אפשרות להציג אמרות מסוימות? כן, כמו שאמרתי, כל מטריקה שיש לכם, ואתם מחברים אותה לדאטה סטודיו, אתם יכולים להציג אותה. האם נתמך בדיוור אוטומטי? לא הבנתי. האם אפשר לשלוח דוח אוטומטי? לא. זה הרעיון של הדשבורד שהוא בלייב. אוקיי, אם אני אעשה לזה רגע view, אתם תוכלו לראות שכשאני עושה hover על הדברים האלה, אני יכול גם להוריד את ה-legend הזה. אוקיי, אז אם אני עושה hover על הדברים השונים, אז הוא ממש יציג לי את זה, וכן, זה מאוד מאוד דינמי. האם ניתן להציג בדוח את המודעות טקסט הכי מהירות? יש dimension באנליטיקס שנקרא add content, שהוא בעצם מציג את הכותרת של המודעה, אפשר לייבא אותו ולסדר את הטבלה לפי conversion rate, משהו כזה. אפשר לחזור לחיבור לפייסבוק, כן, אני אחזור עליו בקצרה. וואו, איזה גולשים מעורבים אתם, ממש אינגייג'מנט מטורף מה שהולך פה. אז כן, אז כדי לעשות חיבור לפייסבוק, אני פשוט מאוד, אוקיי, יוצר פה, נגיד ברמת הפייג' נעשה את זה, page settings, אוקיי, בדאטה סורס אני פשוט בחרתי את הקובץ אקסל. בסדר, בחרתי קובץ אקסל, עוד פעם נעשה את זה, רגע, create new data source, אני בוחר פה גוגל שיטס, פייסבוק קמפיין אקזמפל, שיט אחד, קונקט, בסדר, ועכשיו אני אקבל בעצם את כל המטריקות והדיימנשן שנמצאים בקובץ אקסל הזה. איך אפשר לקבל add cost של נטוורקים אחרים כמו טאבולה ואוטברן? אז אי אפשר, כי עוד פעם, הקונקטורים שיש בילדין במערכת זה אלה, בסדר? רק אלה, אבל מה שכן אפשר זה לחבר אותם כמובן גוגל שיטס או כל מערכת אחרת, ומשם אני אביא את זה לדאטה סטודיו. עוד דבר שאפשר לעשות, פייל אפלוד, אוקיי? אי אפשר לתזמן את האפלוד של הפייל, לפחות כרגע, בסדר, אבל אפשר לעלות קובץ CSV או משהו כזה ולעשות לו ויזואליזציה. האם ניתן להציג את כל המודעה ולא רק את הכותרת? לא. עוד שאלות? אין, אז אני רק אזכיר כמה דברים. נכון, אין עוד שאלות, אוקיי. אז אני רק אזכיר כמה דברים. קודם כל, הכרזה חשובה בתאריך, אני כבר אגיד לכם רגע, אגיד לכם את התאריך המדויק, ביום ראשון, ב9/7, בין השעה 6:30 ל7:30, נעשה WeWork ראשון מסוגו, סליחה, נעשה מיטאפ ראשון מסוגו ב-WeWork הזרם. המיטאפ בעצם מיועד לאנליסטים, או יותר נכון, לאנשים שמתעניינים בגוגל אנליטיקס, ורוצים באמת ללמוד דברים יותר מתקדמים, מסתם, לא יודע מה, איך ליצור דוחות, או דברים בסיסיים שכאלו. המטרה של המיטאפ זה בעצם לאפשר איזשהו נקודת מפגש לאנשים שרוצים ממש להתעמק בקרביים של גוגל אנליטיקס, כולל אינטגרציות עם מערכות אחרות, וכל הדברים הכי מסובכים שאפשר. אין את זה בארץ, לפחות לא לפי מה שידוע לי, ובאמת כדי להעלות את הרמה של אנשים שמתעסקים בגוגל אנליטיקס, אז יזמנו את המיטאפ הזה. המיטאפ הקרוב, כמו שאמרתי, ב9/7, בין השעה 6:30 ל7:30, מי שיביא אותו זה אלעד לוי, הוא ידבר על חיבור של גוגל אנליטיקס למערכות מרקטינג אוטומיישן ו-CRM, כדי לבצע באמת אוטומציה ברמה מתקדמת. כמו שאמרתי עוד פעם, ההרצאה תהיה מתקדמת, זה לא מיועד למתחילים, אז זהו, אני אשלח לכם לינק להרשמה וכל הדברים האלה יותר מאוחר. דבר נוסף, ביום חמישי הקרוב, כלומר, לא מחר אלא שבוע אחרי זה, נפתח עוד מחזור של גוגל טאג מנג'ר למתקדמים, נשארו 2-3 מקומות אחרונים, זה הקורס הכי מתקדם שיש לגוגל טאג מנג'ר. אז זהו, מוזמנים להירשם, מי שרוצה, תשאירו לי, ישלחו לי מייל או משהו כזה, ואני אשלח לכם פרטים. מישהו שאל על המיטאפ, כן, אז אמרתי, ב-WeWork הזרם, אני אשלח פרטים עוד פעם בהמשך, אני רק אומר לכם, בין השעות 6:30 ל7:30, איזה הרשאת אנליטיקס, עוד שאלות, איזה הרשאת אנליטיקס צריך על מנת להתחבר למערכת הזאת, לא צריך, היא פתוחה וערוכה, ברגע שיש לך חשבון גוגל. זהו, שיהיה לכם אחלה שבוע חברים,
להתראות, ההקלטה כמובן תישלח בהמשך.